תמיר שלום, היום אנחנו מדברים על מערכת ישראלית שפותחה במטרה להשיג כדור ראשון במטרה. כלומר, כשחייל מכוון למטרה, גם כשהיא נע לפגוע בכדור הראשון, דבר שקשה מאוד לעשות עם כוונות ברזל רגילות. החברה שפיתחה את המערכת הזאת נקראת סמארט שוטר, והיא מעוררת עניין גדול גם בצבאות אחרים. היא נבחנת כיום על ידי חיל הנחתים האמריקאי, גם על ידי הנייבי, הצי האמריקאי. ההתפתחות המעניינת ביותר היא שהיא נבחנת כרגע במטרה לתת לחייל הבודד יכולת להתמודד עם רחפני נפץ. כיום המערכות שמיועדות לנטרל רחפנים כאלה הן מערכות יותר כבדות, עם הקם ולייזר שמשמיד או מנטרל את מערכת התקשורת בין המפעיל לזה. פה רוצים לתת לחייל עם הנשק האישי שלו אפשרות לפגוע ברחפן המסכן אותו ואת חבריו בשדה הקרב. זאת התפתחות מאוד מעניינת. המערכות כרגע נמצאות בבחינה גם בהולנד דרך אגב, גם הצבא ההולנדי מתעניין. המערכת הזאת היא מערכת מאוד מעניינת והיא באה בכמה ורסיות. אחת כמובן קלה שיושבת על הרובה האישי, על הנשק האישי של החייל. ויש מערכות אחרות שיושבות על עמדות נשק ועל כלי רכב קרביים. כן, המערכת הזאת, המכונה סמש או פגיון בצהלית, פותחה כדי לאפשר לחייל לדייק בפגיעה בכדור ראשון. זאת הייתה המטרה, ולכן פותחה יכולת זיהוי ועקיבה אחרי מטרת דמות, שמאפשרת ללוחם שמצויד ב-M16 למשל, לפגוע בצורה מאוד מדויקת במטרה בטווח היעיל של הנשק, שזה כמה מאות מטרים במקסימום. מתוך זה נגזרה היכולת לפגוע ברחפן, שזאת מטרה הרבה יותר קטנה, בטווחים יותר קצרים, כי הרחפן בטווח של מאות מטרים בקושי רואים אותו, אבל אפשר היה לגזור מתוך היכולות של סמארט שוטר בהסבה קלה יחסית. זו לא אותה כוונת, הכוונת כנגד רחפנים ידי גם אחר, אבל בסופו של דבר מאפשרת ללוחם עם הנשק האישי לפגוע ברחפן. המערכות האלה מתוחכמות מאוד ומאפשרות היום יותר יכולות מאשר היו בעבר. היום יש מערכות שניתן להרכיב אותן על עמדות נשק ולהפוך את העמדות נשק האלה למדויקות יותר ולעיתים גם אוטומטיות. גם עמדת הנשק יכולה לפגוע במלטים או ברחפנים, ועמדות אחרות יכולות לשמש לכוחות מיוחדים כדי לעשות מערב לא מאויש. אם אתה רוצה לפגוע במטרה שאתה יודע איכן היא תעבור ואיך היא נראית, יש אפשרות להשתמש ביכולות של הכוונת הזאת כדי לבצע את המשימה. המערכת הזאת למעשה גם נבחנה בשנה שעברה, הותקנה על עמדת נשק נשלטת מרחוק שהותקנה על רכב טויוטה היילאקס שחברת פלסאן מגנה אותו והפכה אותו לרכב קרבי. כלומר, המערכת הזאת יש לה הרבה יכולת ורסטיליות, כלומר מנשק לחייל בודד על הרובה האישי שלו, נשק נגד רחפנים, מערכת שיושבת על עמדות נשק. כלומר, היכולת של הטכנולוגיה הזאת לוודא שכדור ראשון פוגע במטרה היא יכולת שמעניינת הרבה צבאות בהרבה רמות, מחייל אחיר הבודד עד מערכות רכב ממוגנות, ולפי דעתי בשנים הקרובות יהיו עוד שימושים למערכת, שכן היא מוכיחה את יעילותה, ואנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי המערכת המעניינת הזאת. תמיר, תודה רבה ונתראה בפודקאסט הבא. להתראות, אריה.